ברוכים הבאים למפעל השופרות ריבק ברששת, בני משפחות שעושים שופרות יחד 15 דורות. בואו נראה איך מכינים שופר. אנחנו לוקחים את הקרן של העיל של הזכר. הקצה של השופר הוא סגור, אנחנו חייבים לקדוח בשביל לעשות תעלת אוויר. על מנת שנוכל לקדוח את הקרן, אנחנו חייבים ליישר אותה. החימום מרכך את הקרן, ואז אנחנו יכולים למתוח אותה וליישר אותה. זו המכונה, איתה אנחנו מיישרים את הקרן. לא נראה עכשיו את כל התהליך כי הוא ארוך, אבל בוא נראה את הקרן לאחר האישור. המפעל שלנו הוא שיתוף פעולה בין יהדות מרוקו ויהדות פולין. משפחת ריבק שעלתה ב-1927 מפולין, ומשפחת ברששת שעלו באוניית אוקסודוס ממרוקו לישראל. עכשיו אנחנו עוברים לתהליך של גירוד וליטוש. יש ארבעה שלבים של ליטוש, מליטוש גס עד ליטוש מאוד מאוד עדין. אחרי הליטוש הראשוני, התנאי שטח של הקרן מאוד מאוד גס. ככה נראה שופר אחרי שלב ליטוש רביעי. כמו שאתם רואים, הוא חלק. בשלב הבא, אנחנו רוצים לייצר תעלת אוויר. יוצרים קונוס, מייצרים את הפיה. השלב הסופי, הברקה של הקרן. זה השופר המוכן והכשר. שנה טובה לכל עם ישראל. לכו לשמוע כל תקיעת שופר בראש השנה.